שעה באסדף קל"ה, השיעור מתחיל בעזרת השם, שורה אחרונה של הדף הקודם. למדנו במשנה סופג ואנדרויגינוס, אין נמלים אותם בשבת. תונו רבונו. כתוב בפסוק, ביום משמיני אם אוהל בשר אור לא סוי. מהמילה ביום, דרשנו שגם אם זה חל בשבת, המילה דוחה את השבת. בסיום הפסוק כתוב, אור לא סוי, עם ווב, אור לה שלו. אור לה שלו ולא של אחר. זאת אומרת, שיש אחרים שלא מלאים אותם בשבת. ריבינו מביום שגם בשבת, אבל לא של כולם. מי? אומרת הברייסט, תונו רבונון אור לא סוי, אור לא סוי ודאי, מי שוודאי צריך למול אותו דו יחסה שבס, ולא יסופג דו יחסה שבס, כמו שהגימורת תבהר עוד מעט. אור לא סוי ודא דו יחסה שבס, ולא אנדרואיגינוס דו יחסה שבס, הוא גם ספק, ספק זכר, ספק נקבה. אבי יודויימר אנדרואיגינוס דויכס אשבס מילתו, כמו שנראה לאלון, הוא דורש זאת ואונוש קורס אם הוא לא עצמו, כי הוא ודאי חייב במילה. אורלוסי ודא דויכס אשבס ולוי נוילד בין השמושס דויכו אס אשבס. תינוק שנולד בין השמשות אחרי השקיעה של יום שישי, לפני צאת הכוכבים של ליל שבת. מגיע השבת הבאה, יש לי ספק, בין השמשות הוא הרי ספק יום ספק לילה. יכול להיות שהוא נולד ביום? ואז זמן מילתו ביום שישי הבא, מגיעה השבת, זה כבר יום התשיעי, ביום התשיעי לא מלאים בשבת. יכול להיות שהוא נולד בשבת, ואז יום השמיני. אורלוסוי לא ודא יחס השבס ולא ינועד בן אשמוסס. זה <אז> סופק. אורלוסוי לא ודא יחס השבס ולא ינועד כשהוא מול דו יחס השבס. תינוק שנולד בלי אורלה, שבשם היו אומרים צורך לעטיף ממנו דמריס. למה? כי ספק שמא עורלה כבושה היא, מה זה נקרא אורלה כבושה? אומר רש"י, האור של האורלה נדבק לגיד, וזה נראה כמו בשר הגיד. אז בזה יש מצווה, לא צריך לחתוך את האורלה, כי נהייתה חלק מהגיד, אבל יש מצווה להטיב דם, כמו שכבר הזכרנו בדף הקודם, שיש עניין, כמו שראש מביא מהפסוק, גם בדם ריסייך, ממילא יש מצווה, פשטס מדוי רייסק, כך מבואר כאן, להטיב דם ריס. אבל כיוון שזה רק ספק עורלה כבושה, יכול להיות שאין כאן עורלה כבושה והוא בכלל לא ערל, אז הטופס הת... דם בריס לא דוחה את השבס, גם לבי שמה שצריך לעשות את הסוף דם בריס, כי זה רק ספק. ובסילל אומרים, אין עוד צורך, כלל לא צריך, אפילו בחול, ב... ביום חול, גם לא צריך להטיף דם בריס ממי שנולד שהוא מעול. כך סובר תנקאמה שבזה נחלקו בשמה בסילל. עומר רב שמן לא עזור. לא, לא ינחלקו בשם או יבסיל אלא נוילת כשהוא מול, שצורך להטיף ממנו דם ריס, מפני שאור לקבושוי היא. עוד מעט נראה אם כוונתו גם בשבת או רק בחול. על מה נחלקו? על גר שנסגר כשהוא מול. ערבי, ערבי, גם מועלים אותם הערבים, מלאים את בניהם. ממילא כאן אין כאן עורלה כבושה, העורלה כבר נחתכה. שבשם היו אומרים, אם הוא רוצה להתגייר, גר שצריך להתגייר צריך לעשות לו מילה וטבילה. צורך לעטיף מנודם בריס אפילו שאין כאן עורלה, צריך במקום של הבריס לעשות לו שריטה, להוציא דם. ובסילון אומרים אין כאן עורלה, ממילא אין צורך לעטיף מנודם בריס, והוא מתגייר כמו שאישה מתגיירת, בטבילה בלבד, בלי מילה. עומר מה? מה למדנו בברייסה בתחילת הברייסה? אורלו סוי ודא דו יחס השבס, ולא יסופק דו יחס השבס, לעשו ימי. הרי כל מיני ספקות כבר הזכרנו לאלון. אנדרואיגינוס, נוילד מול, נוילד בן אשמושס, אז איזה ספק יש עוד? לעשוי עוד את אונו רבונו. בזמנם, טייסווס אומר שכבר בזמן הטויסווס אין פקיעים, היום שכן פקיעים, אבל הטבעיים השתנו כמו שמבואר בפוסקים. אבל בזמנם, בן שיבו, תינוק שנולד בחודש השביעי לעיבורו, הוא בר כיומה, ממילא מחרלין אולובס השבס. אם ברית המילה, היום השמיני בשבס, מלאים אותו בשבס. הוא בן חס, מי שנולד בחודש השמיני, הוא נפל, הוא אינו בר כיומה ודאי, כך היה בזמן הגימורה ממילא אין מחרלין אולובס השבס, מילתו לא דוחה שבס. למעשה, ראש המביא הגימורה לאלון, מה אכפת לי למול אותו בשבת אם הוא נעיף לו איזה חיתוך בשר בעלמא והגימורה מבארת לאלון שהכוונה למכשיר מילה שלא דוחים לפי רב לזון כמו שנראה לאלון. אבל סופג בן זין סופג בן חס אז אותו צריך באמת למול מספק אבל אין מחאה לנעול עביס השבס כי זה רק ספק. וזה הברייסה מתכוונת בפתיחת הברייסה. אור לא סוי דו דוייחס השבס ולא יסופק, אם הוא סופק בן זין סופק בן חס אין מילתו דוחה את השבת, ממתינים ליום ראשון. מסיים את הברייסה שם, בן שמוינו, תינוק שנולד בחודש השמיני, הרי הוא כאבן, הוא ודאי לא בר כיומה, ואוסולא טלטלוי הוא מוקצה, כי הוא כמו מת, מת הוא מוקצה. אבל האם יש לה צער, יש לה חולי, יכול לבוא חולי מזה שיש לה מידה הרבה חלב בדדים? ממילא, בלי לגעת בו, אבל אם הוא שויכו אומני כוסוי. כדי להקל החלב מפני השקונה שלא תבוא לדרכוי מפני ריבוי החלב. אז למדנו למעשה מחלויקס בין תנקאמל לרב שיר מנולוזו, מה שנוגע לענייננו שהלוך כבי סילל. האם לבי סילל צריך להטיב דם בריס מתינוק שנולד שהוא מעול או לא? לפי תנקאמל לא צריך, לפי רב שיר מנולוזו צריך. איתמה, רב אמר הלוך לא כתנקאמל שלא צריך להטיב דם מילה. מתינוק שנולד מהול, הוא שמואל אומר, הלוך הכרבשים בן לא זו שצריך, הלוך כביסילי, אבל ביסילי גם מחייבים בתינוק שנולד מהול להטיף ממנו דם בריס. מספר את הגימורי רבא דבר אהבה איסיידד לי ההוא ינוקה כשהוא באול. נולד לו תינוק מהול. והיום השמיני היה בשבת. והוא סבר שגם בשבת צריך להטיף ממנו דם בריס. אז הוא הלך למוהל, תעשה לי עטופס דם בריס, אהדרי עטליסא מעולה. הוא הביא, הוא הביא אותו למועל, המועל לא, לא רצה, כי הוא סבר, אפילו שצריך להטיף דם ריס, אפילו לבישע לב, מייקה אמרנו, אבל לא בשבת, זה לא דוחה שבת, כי זה רק ספק עולה כבושה. אז הוא לא רצה, הלך למועל שני, מועל שלישי, עד ש-13 מועלים סירבו, אז הוא עשה זאת בעצמו. והוא לא היה מומחה, אך מוני לצלן, הוא חתך לו מהגיד עצמו, רצה לעשות שריטה לא צידם, הוא חתך לו מהגיד, עד לשב יהיה קרוס שופחו, והוא גרם שהוא יהיה קורס שופחו. הוא אמר, התבטר אבא דבר תייסלי מגיע לי העונש דעברא דרב כי עברת על דברי <שת> רב שהוא פוסק את הנקאמה שלא צריך בכלל להטיב דמריס. אומר לרב נחמן רק על דברי רב עברת? ועד לא יועבר? אימא דאמר שמואל ופסק רב שם בן אלעזר, רב שם בן אלעזר חולק שגם בסילל מחייבים. אבל למה הם מחייבים? כי זה סופק אור לכבושו. כמו שלדסת הנקאמה, לפי בי שמאי רק בכל. מטיפים נבריז בשבס לא, כי זה רק סופק אור לכבושו. כך גם רבי שימן בן אלוזו בדאס קולון, זה רק סופק אור לכבושו, ממילא בחול, אז עושים הטופס דן בריז בשבס, מי יאמר, זה רק סופק אור לכבושו, אז עברת גם על דברי רבי, גם על דברי שמואל, כי עשית זאת בשבת. מה באמת סבר רבי דבר רבי? אומרת הגמורה והוסו בר, ודאי אור לכבושו היא. רבי שימן בן אלוזו בא לחלוק ולומר, זה ודאי אור לכבושו. ובין לביסמי ובין לביסילה צריך להטיף ממנו דם ריס אפילו בשבת. ושמואל פוסק רב שמעון אלעוזו, ממילא על דברי שמואל לא עברתי, כך סבר רבא דבראבי. ובאמת המחלקס ברבה דבראבי לבין רב נחמן, נחלקו בה גם רב ורב יוסף. והתמרה רבו אומר, רב שמעון אלעוזו מתכוון לומר, חיישינן שמור אור לכבוש אוי, ולכן ביומות חול צריך לכל העלמה להטיף ממנו דם ברית, אבל לא בשבת. רבי יוסף אומר, כוונת רבי שמעון לא זו כמו שרבה דברה ופירש, ודא יור לכבוש שועי ולכל העלמה גם בשבת עושים עטוף אסדה בריס עם היום השמיני בשבת. אומר רבי יוסף מנועם מינלו, שכך סובר רבי שמעון מינלו זו. דתניא, כאן מובד ברייסה שיש לנו רק את החצי השני. אין לנו את הנקאמה, יש לנו את רב לזר הקאפו שחולק על תנקאמה, ואנחנו מנסים לפי דברי רב לזר להבין מה אמר תנקאמה. תתעני, רב לזרקה פורימי אומר, לא ינחלקו בישם סילל, כמו שתנקאמו אומר, הוא אומר, לא ינחלקו בישם סילל, אל נוילת כשהוא מול, שצורך להטיף ממנו דמבריס. כי זה סופק או לכבושו לכוללמי. על מה נחלקו? לחלל או לו את ששבס, האם מטיפים דמבריס, כשיום השמיני חל בשבת, בזה שנולד מהול. בשם היו אומרים, זה ועד היו"ר לכבושו, ממילא מחלל או לו את ששבס, או ביסיללו זה רק ספק או לכבושו. ואין מחללים אולו וסאשבס. אם רב אלעזר הקאפו בא להתווכח על תנקם, מה סבר תנקם אליו? מכלל דתנקמס עובר, מחללים אולו וסאשבס. והתנקם הוא רבשים במלוזו של הברייס הקודמת, והוא סבר שבילה בשמי, בילה בסיל, יש כאן ודאו לכבושו, וצריך לעשות את הטופס בריז, גם בשבת וגם בחול. ועל זה רב אלעזר הקאפו חולק, לא, לא ינחלקו שבמות החול צריך, הם נחלקו על שבת. מזה רב יוסף למד שרב שימנו לא זו סובר שזה ודור לכבוש של כולנו וצריך להטיב דם בריס אפילו בשבת. אומרת הגימור מי אומר? ודיל מתנקמי דברי הכל אין מחל אלינקומה. אולי התנקמי הוא כמו התנקמי של רב שימנו לא זו. רב לעזר הקאפו הוא כמו רב שימנו לא זו. תנקמי אמר שרב שי... של... שלבי סילל בכלל לא צריך להטיב דם בריס אפילו בכל. לפי בי שמאי. רק בחור ולא בשבת, לכולם בשבת לא. ואז רב לזר הקפור אומר, בימות החול לכולם מצריך נחלקו על שבת, שבישמה אומרים שגם בשבת צריך. שואלת הגימור, אם כך תפרש את דברי תנקאמה, אם כן רב לזר הקפור תאי מדי בישמאי עושה לה שמועינן? הרי לא בא ללמד אותנו בדברי בי סילל. כי הרי דברי בי סילל, אתה אומר, בין לתנקאמה, בין רב לזר הקפור, לא מחללים שבת לעטוף עז בריס. הוא בא לומר לנו, לא כמו תנקמא של לבי שמאי, לא עושים הטובה זרים בריס בשבת, אלא כן עושים הטובה זרים בריס בשבת לפי בי שמאי. הוא בא לפרש לנו דברי בי שמאי? הרי בי שמאי במוקוין ביסילל אינו מישנה. ממילא, מה צריך להתעסק בדברי בי שמאי? אין דרך התנאים להתעסק בדעס בי שמאי, אלא בהכרח שתנקמא סבר שבין לבי שמאי ובין לבי סילל מחללים, ואז זה הוא בא לחלוק שלבי סילל לא מחללים. אז מוכח כי דבר רב יוסף. דוחה הגימור הדיל מאוכי קומה. לא ינחלקו בישמה יו סילל בדור רוזה. הוא בא לחלוק כך. תנקמי הוא התנקמי כמו שעל תנקמי של רב שימן אלוזו. כשהנקמי אומר לפי ביסילל לא צריך בכלל להטיב דם ריס, גם בחול לא צריך. בא רב לזר הקאפו ואומר, מה אתה אומר תנקמי? לפי ביסילל בכלל לא צריך להטיב דם ריס? לפי בישמי, דווקא בחול ולא בשבת, כי זה סופק אור לכבוש לא. לא לנחלקו בשמה ביסיל בדובו זה שבחול צריך, כי יש כאן סופק אור לכבוש של כוללמא. הם נחלקו על שבת, האם זה רק סופק ולא דוחה שבת או ודאי, ודוחה שבת. אז נמצא שרב לזר הקאפו לא בא לפרש דאז בשמה, הוא בא לפרש דאז ביסילל. רק היה צריך להעמיד באיזה אופן נחלקו, נחלקו בשבת, אבל העיקר המטרה שלו זה להודיע שגם לביסילל ימות החול צריך לטוף לטופס דמריס. ומילא אין ראיה לדברי. רב יוסף, אז למעשה נמצאנו למדים שיש כאן שלוש שיטות בדאז סילל יש לנו את שיטת תנקאמה של רב שמעון אלוזו, שהוא סובר שבי סילל דעתם שכלל לא צריך להטיף דם בריס, מינוי לאדמוי ולגם בחול לא צריך. יש לנו את דאז רב לזר הקאפו, שהוא סובר בדאז סילל שבשבת לא, כי זה רק סופק או לכבושו, בימות החול צריך להטיף דם בריס. יש לנו את דעת רבי שמעון בן אלוזור, שבדעתו נחלקו האמורים. האם הוא כמו רבי זרקאפו, שגם לביסילל צריך, אבל דווקא בחול ולא בשבת? אבל יש לנו את, גם את רבא דבראבה, ורבי יוסף שהם סוברים, שרבי שמעון בן אלוזור הוא דעה שלישית, והוא התנקמה של רבי זרקאפו, גם, שגם בשבת צריך לעטוף אז דם בריס, גם לביסילל, וכך סבר גם רבא דבראבה. ולמעשה יש לנו גם מחלוקת רב ושמואל, אם פוסקים כתנקאמה, או פוסקים כרשימן בן אלוזור, וגם בפוסקים נחלקו כיצד לפסוק. אומר <אח> הבעשה, כל שאימוי טמאו לידה, נימוי לשמואנו, וכל שאין אימוי טמאו לידה, אין נימוי לשמואנו, זה תלוי זה בזה, שנאמר, אישו כי סזריה ויולדו זוכו, ותומו שיבא סיומים וגויימר, ועל זה כתובו ביום השמיני, אימוי אל בשר אורלוסוי, אז מי שאימו טמאה לידה, הוא נימול לשמינו, אבל מי שאימו לא טמאה לידה מביא רעשי שתי אופנים, אופן אחד יוצא דופן, מי שנולד בניתוח קיסרי, אימו לא טמאה לידה כמו שדרשו בגימורי, ממילא הוא לא נימול לשמינו אלא מיד ביום הראשון מלאים אותו. ציור שני, נוכרית שילדה, ולמחרת נתגיירה, היא מתגיירת ביחד עם בנה, לא צריכים להמתין עד יום השמיני אלא נימול מיד. דוירו רישיינים יכיחו, שאינימו יטמיעו לידה ונימו לשמוינו הרי מצווה סמילה כבר ניתנה לאברהם אווינו, ולזרוי עד מתנתירא, לא נהגה תומה, ובכל אופן כתוב בפסוק באברהם אווינו, שצריך למול ביום השמיני. אז רואים שזה לא קשור זה בזה. אומר לי ענה לו רב עשה, תוירו ונשחט שאלוכי. נכון, אין אוכל בזמן שלפני מתנתירא, מלו את כולם ביום השמיני. אבל מאז שניתנה התירא, ונכתב בפסוק אישו כיסא זריא ויולדו זוכו ותומו וגוימו ואחר כך בימים השמיני בבשר לא עשוי, נדחת שאהלוכי שהמילה בימים השמיני זה דווקא למי שאימוי תמיאו לידה. מקשה הגימורי איני זה לא כך, ואוי יתמר, יואי צדויפם, שכפי שאמרנו, האם עברה ניתוח כדי להוציא טבלת, באופן זה היא לא תמיאה לידה, ומי שיש לו שתי אורלויס מביא רש"י שתי פירושים, או שיש שתי אורות של א או שיש לו שני גידים, על כל גיד יש לו אורלה. רב וונה ורבחי ברב נחלקו. חד אומר מחללין אולו וסאשבס על המילה, אם יוצא ביום השמיני, וחד אומר אין מחללים, אלא ממתינים ליום התשיעי, ממתינים ליום ראשון. אומרת הגימור, עד כאן לא הפליגי אלא לחלל אולו וסאשבס. בזה נחלקו, האם יוצא דויפן נימול בשבת או לא. גם מי שיש לו שתי אורלס, האם זה ספק, או שאנחנו יודעים ששתיהם חייב, את שתיהם חייב במילה. אבל לשמועינו ועדיין מעלינני, כך משמע. דוחה הגימור נא הגימור לא. הו בהו טליה, באמת בזה זה תלוי. חילול שבס תלוי בזה שמילוסה בחס. מי שנימו לשמוינו מילתו דוחה שבס. כי בפסוק שמזה דורשים שדוחה שבס ביום, היה כתוב בשמיני. ולכן זה שסובר שאין מילוסה דויחוסה השבס למה באמת? אז במי שיש לו שתי אורלס, כי זה ספק, לא יודעים מה העולה העיקרית. אבל ב... ביועצה דויפה, if... מה באמת המחלוקת, האם נימול בשבת או לא? למה שלא יימול בשבת? התשובה היא, כי זה שסבר שלא מחללים את השבת, הוא סובר כמו רב אסי, שמילתו לאו דווקא ביום השמיני, וממילא, המילת... מילתו לא דוחה את השבת. גם אם הוא נולד בשבת, אז ממתינים למחרת, כי מילתו לא דווקא בשבת, כי הפסוק שמרבה ביום, שאפילו בשבת, מדובר על מי שביום השמיני, אבל הוא שלא נימול ביום השמיני, אלא מיד בלידה. ממילא מילתו לא דוחה שבת, אז נמצא שמה שרב אסי אמר, תלוי באמת במחלואי, כדבי שני המוי רואים כאן. מביאגי מורש סוכבה מחלואי דברי רב אסי בפסוק, בפרשס לך לכו, נאמרו שני פסוקים, אחד אחרי השני. הפסוק הראשון שם כתוב, ובן שמוי נסיומים, אימוי לוחם כל זוכו לדוי רוי שיכם. לוחם הכוונה לתינוק שנולד לך מאשתך. ממשיך הפסוק, יליד בייס ומקנס כסף. בין עבד כנעני שנולד אצלך בבית, בין שקנית אותו, מכל בני מזרח הוא גם תמול אותו בין שמועין הסיומים. פסוק אחר כך כתוב, הימו יליד בייסחו מקנס כספחו, או איסו בריסו, ואיסו לבריסו אלום. כאן כתוב שלאו דווקא ביום השמיני, אלא מיד שנולד יליד בייס, או מיד שקנית מקנס כספחו, תמול אותו. אז יש כאן... שתי פסוקים, פסוק אחד של ליטבייס ומי כסף מיד מי מלאים אותו, פסוק שני שמלאים אותו ביום השמיני, אומר התענה, יש ליטבייס שני מולי אחד, ויש ליטבייס שני מולי שמוינו. פסוק זה מדבר באופן זה, פסוק אחר מדבר באופן אחר. אותו דבר יש מי כסף שני מולי אחד, ויש מי כסף שני מולי שמוינו. ואיזה כך ואיזה כך, אז למעשה בפסוק שני מולי שמוינו, הפסוק מתחיל, הוא בין אימוי לוחם. אז צריך לראות איזה יליד בייס, איזה מקנס כסף דומה לתינוק שלך. והוא הנימול שמואנו. מי שלא דומה ללוחם, הוא נימול מיד. מסביר התנא, יש מקנס כסף שנימול לאחוד, ויש מקנס כסף שנימול שמואנו כיצד? לא כך שפחו מעוברס. אז אפילו שהוא נולד אצלו בבית, זה לא יליד בייס, זה מקנס כסף. כי הוא לקח אותה, והוא לקח את האובר. הוא גוף בפני עצמו בתוך האם, אז הוא מקנס כסף. ואחר כך יולדו. זהו מקנס כסף, אני הנימויל לשמוענו, כי הוא דומה ללוחם, הוא נולד אצלך בבית. אבל לא קח שפחו וולודוימו, היא כבר ילדה, ואז הוא קנה את שניהם. זוהי מקנס כסף, שנימויל לאכול, בזה מדבר הפסוק, שהם מעלים אותו מיד, הוא לא דומה ללוחם, הוא לא נולד אצלך בבית. ויש יליד בייס, שנימויל לשמוינו כיצד? לא קח שפחו, ריקנית, אז הוא לא קנה ולד, ונישאה ברו אצלוי ויולדו. זהו יליד בייס, הנימויל לשמוענו. התנקמה עדיין לא הסביר איזה ליד בייס, נימול מיד, עוד מעט נראה. רב חומו אמו, מה אתה אומר תנקמה? את שלקח שפחה ונתעברה אצלו וילדה, בכל אופן נימול לשמונה? לא. יש לפעמים לשמונה, יש לפעמים נימול לאחד, ופסוק אחד מדבר באופן זה, פסוק אחד מדבר באופן זה. יולדו ואחר כך הדבילו. הוא עדיין לא הספיק להדביל אותה, כשקונים שפחו כנאי צריכים להדביל אותה, ואז היא מתחייה במצוות, במצוות כאישה. ואחת המצוות היא שהיא הטמאו תומאס לידה. זהו יליד בייס שנימויל לאחוד, אם הוא הטביל אותה רק אחרי שהיא ילדה. זאת אומרת שבשעת הלידה היא הייתה, הייתה גויה, והיא לא טמאה לא תומאס לידה. בזה מדבר הפסוק שהוא יליד בייס שנימויל לאחוד. שכל שנימו נימוי לידה, אין נימויל מיד. אף חומה הוא כמו רב עשה. הטבילו ואחר כך יולדו. אז היא כבר כן תומאס לידה, זהו ילד בייס, הנימוי לשמוינו. אבל ותנקמא, לא ישון אלי בן ידבילו, ואחר כך יולדו בן יולדו, ואחר כך ידבילו, דאף על גב שהיא ילדה, ואחר כך ידבילה, דאי נימוי תמיו לידה, נימוי לשמוינו, לא כמו רב אסה, כי זה לא תלוי זה בזה. העיקר זה תלוי האם זה דומ, דומי דלוחם או לא. אז למעשה דיבר רב אסה, הם המחלוי כאן בין התנקם לרב חומה. יש כאן דבר מעניין, בדרך כלל תנא קוראים לו רבי, כי התנאים היו בארץ ישראל. גם המוירואים בארץ ישראל קוראים להם רבי. המוירואים מבובל קוראים להם רב. אומר רבינו חנן אלה שלוש תנאים, ואחד מהם הוא רב חומה שקוראים להם רב ולא רבי. אבל יש גורסים רבי חומה. עכשיו חסר לנו דבר אחד, שתנקמל לא ביום. אומר רוב הביש למל רב חומה משכחס לו יליד ביס נימוי לאחוד, יליד ביס נימוי לחס. כרי לדבריו, לדבריו תלוי אם הייתה טמאה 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 לידה או לא. אותו דבר שייך מקנס כסף נימוי לחוד, או מקנס כסף נימוי לחס. ממילא יש לי פירוש לשתי הפסוקים. והוא מסביר, יולדו ואחר כך ידבילו, זהו יולדו שנימוי לחוד, כי לא טמאה טמאה לידה. ידבילו ואחר כך יולדו, זהו יולדו שנימוי לחס. מקנס כסף נימוי לשמוענו גם שייך, כגון שלא כך שפחו מאו ברס, והטבילו. ואחר כך יולדו. אז יטמאו תומאס לידה. ממילא, אין נימו לשמוינו. מי קנס כסף, נימו אלה, איך עוד איך יכול להיות? כגוי שלא זה שפחו וזהו בורו. היה, הייתה כאן שפחו מאוברס. הגיעו שני יהודים וקנו אותה. אחד קנה את השפחו, אחד קנה את העובר. העובר הזה, אפילו שאימו טמאה תומאס לידה, כי כבר טבלה. הבעל הבית שקנה את השפחה הוא הטביל אותה אבל בכל אופן זה מקנס כסף שנימוי לאכוד כי זה לא דומי דלוחם כי הוא אין לו שום בעלות על השפחה, על האימא לבעל האובר. ממילא זה לא דומה ללוחם ולכן הוא נימוי לאכוד. למה היו צריכים לעשות ציור חדש? למה לא נקטו את הציור של תנקאמה? תנקאמה אמר מקודם איך יכול להיות מקנס כסף נימוי לאכוד אז תנקאמה אמר לא כך שפחו ובלודו אמו. מסביר רש"י, שפחו ובלודו אמו, זאת אומרת שהיא ודאי ילדה אותו לפני שהיא טבלה, כי היא ילדה אותו בתור גויה. אז ברור שנימו היא לארחות, זה לא יכול, לא את לא, זה צריך לפרש לפי רב חומה. לא משנה אם היא ילדה לפני הקנייה או אחרי הקנייה, כי בכל אופן היא ילדה לפני שהוא הטביל אותה. אז מה הדקדוק שנולד קודם, קודם שהוא לקח אותה? לכן היו צריכים לעשות ציור חדש. אבל עדיין אומר רש"י יכלו לעשות ציור פשוט, יכלו לעשות ציור שבן אדם אחד קנה אותה, הוא קנה את השפחו מעוברס, והוא לא הספיק להדביל אותה והיא ילדה, אז היא לא טמאה תומאס ליידה, ממילא זה מי קנס כסף שנימוי לאכוד, למה היו צריכים לומר שזה לקח שפחה וזה עוברה? אומר רש"י רצו לנקוט חידוש, שיכול להיות אפילו אופן שהיא ילדה אחרי שהוא הדביל אותה. ובכל אופן נימוי לאכוד, איך זה יכול להיות? שאין לו שום בעלות על השפחה, כי הוא לקח את השפחה, הוא לקח את העובר, וזה לא דומה ללוחם. לכן אפילו שהתמעט תומאס לידה, נימוי לאכוד. אז לפי רב חומי, יש לי כאן פירוש לשתי הפסוקים. יש מקנס כסף, נימוי לאכוד, נימוי לשמוענו, יש לדבייס, נימוי לאכוד, נימוי לשמוענו. אלו לתנקאמי, ביש לימי, כולו משכחסלו. את הכל הוא פירש, אבל דבר אחד הוא לא פירש. אלו יליד בייס, נימוי לאכוד, איכם משכחסלו. כי בכל אופן שהוא לקח שפחה. והיא תברה אצלו וילדה, הרי לא משנה לדבריו אם ילדה לפני שהוא דיביל אותה או אחרי שהוא דיביל אותה, בכל אופן, נימויל ישמואנו, כי לשיטתו זה לא תלוי אם טמאה תומאס ליד או לא. אז איך יכול להיות, ילד, יליד בייס, נימויל לחו, תמיד נימויל ישמואנו. אז איך מתפרש הפסוק שהליד בייס, נימויל מיד? עומר הרב ירמיאל, לפי תנקם זה יכול להיות בלא יקח, שפחו לאו בורו. יש שפחו, אפילו שהיא יהודייה, היא שייכת ליהודי, היא שפחו ליהוד, ליהוד, כנעני שכבר טבלה. תב, וכשהיא יולדת היא תמיה תומאס ליידה, אבל הוא לא קנה אותה לגמרי. יש לו חבר שיש לו שפחו כנאניס, הוא אומר לו, אני קונה ממך את השפחה לעניין אובריה. מה שהיא יולדת עכשיו ואילך, כאילו לא נולד אצלי. עכשיו, כשהיא יולדת זה יליד בייס, כי היא התעברה אחרי שהוא קנה אותה, אבל זה יליד בייס אינים לה לאכול, זה לא דומיה דלוחם. כי כשהיא יולדת, אין לו שום חלק באימא, יש לו רק חלק בפיירס, בבלודס. ולכן זה לא דומה ללוחם, היא לא ילדה אצלו, זה ליד בייס, כי הוא קנה אותה ריקנית, הוא קנה אותה רק לעניין פירותיה, ממילא זה נימוי ליכו דפיתא נקאמה שייר באופן זה. אומרת הגימורא, אוה ניכא למאן דומה, כי אם פירס לאו כקיניאן הגוף דומה. אלו למאן דומה כי אם פירס כקיניאן הגוף דומה, מאי כלמימה? יש מחלוקת ידועה בכל הש"ז בין ריש לוקיש לרבי יוחנן בעשר ועוד מקומות. אדם שיש לו בעלות בגוף רק לעניין פירותיו. יש לו שדה למשל, רק לעניין הפירות הוא קנה את זה. יש לו זכות רק לעניין הפירות, אין לו שום בעלות בגוף. או שהוא קנה שפחה רק לעניין עובריה. האם קיניאן הפירס כקיניאן הגוף, זה גם נותן לו בעלות בגוף, זה נחשב שיש לו בעלות על הגוף או לא. אז אם אנחנו אומרים שזה לא נחשב בעלות על הגוף, אני מבין. הוא לקח רק את השפחה לעובריה, רק לפירותיה. אז ממילא כשהיא הולדת זה יליד בעיס, אבל אין לו שום חלק באימא, זה לא דומי ללוחם. ולכן נימוי ולא נימוי אבל למאן דומה קימי פרסקי הגוף, יש לו כן חלק באם לעניין פירותיה, וזה נותן לו קיניאן הגוף. אז יש לו כן חלק באימא, אז זה כן דומי דלוחם. אז למה שלא יהיה לימויל לשמועינו? עומר המשרשייה באמת לשיטה ססויברים שסו עבריים. קימי הגוף, נצטרך לומר אופן אחר של שלליד בייס, שנימויל לחו דפיתא נקמא. בליקח שפחו, על מנס שלא יהיה להטבילו. בדרך כלל אדם שקונה שפחו קנאניס, הוא צריך להדביל אותה והיא מתחייבת, מתחייבת במצווה. אבל אם הוא קונה אותה לכתחילי על מנה שלא יהיה להדבילו, היא תישאר גויה, מבואר בגימור יבומץ, שמותר לקנות באופן כזה. באופן כזה הוא לקח שפחה על מנה שלא להדבילו, ואז היא יולדת, זה יליד בייס, אבל זה לא דום ידי לוחם, כי היא מופקעת לגמרי מתורס חיוב מצווה, היא לעולם לא תתחייב במצווה. זה נימוי לאחוד. אבל אם הוא לקח שפחו על מנת להדבילה, אפילו שעדיין לא הספיק להדבילה והיא ילדה, אפילו שילות טמאה תומאס לידה. אז לפי רב חומז זה נימויל לרחוד. לפי תנקמז זה נימויל לשמוינו. כי לא משנה אם היא טמאה או לידו או לא, ברגע שהיא שייכת במצווה, סכא עומדים להדבילה, זה יליד בייס שנימוי לשמוינו. עד כאן דף קל"ה.